בילבון גרום טור 2024 יצא לדרך בחוף תל ברוך עם קטגוריית האנדר 14. מזג האוויר אביבי עם רוח של עונת מעבר ליווה את המתחרים לאורך כל היום. בן לונדר לוקח את המקום הראשון ואחריו ים שלף, נימו עיני ואוריאן ארבל שמה סוגרים את הרביעייה הראשונה. כל הכבוד לגולל ביתו בן לונדר!